חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי, ואני מציג לכם היום את האימון שאני עושה בבית בזמן הקורונה. היום אני עושה כתפיים וידיים, אז ככה אני אראה לכם מה אני מתכוון לעשות. ככה, האימון שלי היום הוא כתפיים, אז אני עושה כפיפת כתף, לא עושה הרחקה וכפיפה, עושה כפיפת כתף ולחיצת כתף, 10-10, 3 סטים, 3 סטים, 4.5 ו-30 קילו, זה הכיוון. פה במקום כתף אחורית אני עושה הרחקת כתף וכתף רחב, לחיצה 10-10, 3-3, 4.5, 30, זה הכיוון. יד קדמית ויד קדמית במוט, אז גומיה פה, אני מאמין שאני אעשה גומיה שחורה, ויד קדמית במוט, גם 3-3, 10 חזרות מכל דבר, ואני מתכוון לעשות עם 25 קילו ביד קדמית. המוט אני אעשה, אני מאמין, עם 35 קילו באמות עם מוט ביד. ויד אחורית, היום אני אראה לכם ככה, אני אצא טיפה מהשגרה של המשקולות, נראה לכם איך עושים מקבילים על שתי כיסאות, איך אפשר להשתמש בבית, באביזרים של הבית, כמה שפחות בציוד מקצועי ועדיין להצליח להתאמן. אז אני אעשה גם גומייה, ככה אני אגון את הגומייה בדלת למעלה, אני אעשה את זה כאילו מאחורי הראש עם צעד קדימה, ואני אעשה מקבילים משקל גוף. זה האימון של היום, יאללה בואו ניתן בראש. מה שאני אעשה זה 5 דקות חימום שיצה מחבל. כמו שאתם רואים, העניינים פה מאוד דינמיים. עדיין, אין מה לעשות חברים, צריך להתאמן וזה מה יש. בטן החלטתי קצת לגוון, לעשות 4 סטים של ראשן טוויסט, 30 חזרות כל סט. דגש חשוב בראשן טוויסט חברים, זה להרחיק את המשקל כמה שאפשר מהגוף, בלי להרגיש יותר מדי עומס על הכתפיים, כדי שבאמת הבטן תעבוד כמו שצריך. פה אני עושה חימום מוביליטי קצת לכתף, עם גומיה. כמו כן אפשר לעשות את זה גם עם מקל. מקל יותר מקבע את האחיזה, גומיה מאפשרת קצת יותר חופש תנועה. מאוד חשוב לעשות את הדברים האלה. הייתי בסטודיו, לא עשיתי את זה כמעט, כי כל הזמן הייתי לחוץ בזמן, ומה שיפה עכשיו שיש לי את כל הזמן שבעולם, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני יכול לעשות מתיחות, אני יכול לעשות מוביליטי, אני יכול לעשות חימום ספציפי, כמו עכשיו, חימום ספציפי למסובבי הכתף וגם הכתפיים, ולאט לאט המשכתי עם החימום הספציפי עד שהגעתי למשקלי העבודה. שיניתי קצת את הטכניקה בהרחקת כתף בעקבות סרטון שראיתי של מייק איסרוטל, אחד מהאנשים שאני בהחלט ממליץ לעקוב אחריו, ועוד מישהו שאני עוקב אחריו שקוראים לו ג'ף ניפל, אני לא טועה, אגיד לכם בוודאות. כן, ג'ף ניפר, גם בחור תותח, שווה ללמוד ממנו. ופה אנחנו גם מתחילים את האימון, כפיפת כתף, 3 כפול 10. בחלק מהסטים עשיתי חזרות שונות, חיפשתי להגיע ככה עד למיצוי, להרגיש תחושה, לא לכישלון, אבל לתחושה. אין טעם להרים סתם את המשקולות בלי להרגיש שום דבר. אז אני לא שמתי דגש על החזרות, אלא יותר למה שאני מרגיש. בסוף ההרמה, אם אתם שמים לב, אני עושה קצת סיבוב פנימי של הכתף. זה גם כן נותן לי את התחושה הזאת שאני מחפש. ופה אני עושה לחיצת כתפיים בעמידה, באחיזה קצרה.
אחיזה בערך הכתפיים. בלחיצת כתפיים עשיתי 10 חזרות, מעבר לזה זה כבר היה לי קשה. מפאת של זמן לא צילמתי את כל האימון כמו שבדרך כלל אני עושה, שאני מריץ את העניינים מהר, והחלטתי ככה להראות את הכל בקצב נורמלי ולקצר את זמני העבודה של הסרטון. פה אני עושה החלקת כתף, כמו שאתם רואים אני טיפה מטה את הגוף קדימה כדי לבצע מתיחה לכתף, וברגע שאני מרחיק אני מחזיר את האגן למרכז. היתרון הגדול בחכת כתף הזאת שאני עושה, אני פשוט נותן לזרטות להוביל את התנועה ולא לגודלים. אני ארחיב על זה בסרטון ספציפי. פה אני עושה לחיצת כתפיים רחב, שהזרטות שתופסות בפס הפנימי של המוט, יש לנו שתי פסים בפס הפנימי. ועכשיו אני עושה כפיפת מרפקים עם גומיה, 10 חזרות, 10-12 חזרות. אם שמתם לב, כל האימון שעשיתי הוא עובד פחות או יותר על עיקרון של התשה מוקדמת. עושים תרגיל פשוט וישר אחריו עושים תרגיל מורכב, זה פחות או יותר העיקרון של האימון של היום. עושה כפיפת מרפקים עם מוט 25 קילו, אחלה מעולה. ועכשיו פשיטת מרפק עם גומיה, יש לי עוגן ככה בפינה של המשקוף למעלה אם אתם רואים, ואני מבצע את המתיחה של הגומייה. פה זה לא כל כך פשוט, תנועה פשוטה, האמת שזה תנועה פשוטה, וישר עושה אחר כך תנועה מורכבת של מקבילים. בתוכנית אימון אני עושה, אני אמור לעשות צרפתית בשכיבה, וזהו, והשאר עכשיו עוברים לעבודה על המוט. 35 קילו, נקרא כפיפה כפית, וזה אביזר שאני מאוד אוהב, לא צריך להרים בו משקלים כבדים, הוא מפרק לך טעמה. ועד לכישלון ומפסיקים את העבודה. פעם אחת מסובבים לכיוון מטה ופעם אחת מסובבים כלפי מעלה, עד למצב שאנחנו, שאני לא יכול בכלל להרים את היד, לכופף אל הידיים, סליחה. וזהו חברים, סיימנו את האימון. חברים, היה אימון טוב. ככה מסקנות גם האימון הקודם, שרק את הגב האמת הרגשתי שהוא נתפס והחזה לא. זה אומר שאני יכול להעצים את האימון קצת בחזה. אני מאמין שאני אעשה את זה מבחינת חזרות. אני לא אטפס אותם במשקלים, לא בגלל שאני לא יכול להרים, אלא בגלל שאני רוצה לשנות טיפה גישה, לראות איך זה מגיב על הגוף שלי. וזהו. מקווה שנהנתם. אם יש לכם איזה שם שאלות או משהו שאתם רוצים לדעת, אני אשמח לתת מענה. אם לא נרשמתם לערוץ, אז זה הזמן להירשם לערוץ. תעשו, תדליקו את הפעמון, תקבלו ישר תזכורת מתי אני מעלה סרטון.
בנוסף, חברים, חדש, אני עושה עכשיו אימוני אונליין, ככה, דרך הוואטסאפ, אני יושב ממש שעה עם בן אדם בשיחת וידאו, עם תוכנית אימון שאני בונה, אפשר לבנות גם תפריט עם מעקב יומי, אתם שוקלים בבית עצמכם במשקל, ועל פי זה אני מוציא לכם תפריט, ואנחנו רואים יש איזשהו שינוי, ועושים את ההתאמות בהתאם להתקדמות שלנו במהלך התקופה. לצערנו, נראה שאנחנו הולכים להיות במצב הזה עוד הרבה זמן, ולא נחזור לחדרי כושר, אני מאמין, בתקופה הקרובה. אז כן, כדאי לחשוב על האופציה הזאת, חברים, בגלל שזה חדש, ואני ככה רוצה ככה להרים את הכפפה בנושא הזה, אז המחיר הוא ממש זול, ממש זול. אתם מוזמנים ליצור קשר, להשאיר תגובה או להשאיר טלפון, או להתקשר אליי לטלפון 052-387-3630, ואני באהבה חברים, אשמח לעזור לכם ולשפר לכם את המצב רוח בבית, כי המצב מבאס. אז בואו נעשה כמה שאפשר את הדברים שהיינו רגילים לעשות. וחברים, זה לא משנה, עם כל ציוד מינימלי אני מצליח לעשות לכם אימון שיתן לכם להרגיש שאתם ממצים. כמובן זה לא יהיה פיתוח שרירים, אבל כן אפשר על ידי תזונה, יותר הכוונה להתייחס לתזונה, ועל ידי אימון ככה מטבולי מה שנקרא, אפשר להגיע לתוצאות יפות. אפשר להתחתב במקום להשמין ולראות כל היום נטפליקס ולא לעשות שום דבר, וכל הזמן להתעסק בדברים שלא בא לנו להתעסק. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם. ביי, נשמות.